יש לנו תוכנת סוחרים שאנחנו יודעים עכשיו מודעה ביד 2 שעלתה לאוויר. יש לי פה סוג של גרף. כשאני לוחץ על הגרף, אני מקבל נתונים שהפרסום של הרכב עלה לפני חודש ב-40,000 שקל. אחרי יומיים הוא הוריד ל-38,000 שקל. אחרי 3 ימים הוא הוריד ל-35,000 שקל. ולפני יומיים הוא העלה ל-37,000 שקל. זאת אומרת שהרכב הזה מפורסם כבר חודש. הוא משחק עם המחירים ועדיין הוא לא מצליח למכור אותו. חברים, זה גורף כרגע לכל המצב ולכל הרכבים בשוק. יש האטה בשוק עקב המצב, אנשים חוששים להשתדרג, כן נחליף אותו, לא נחליף לו אותו, תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה. בואו לא ניקח בחשבון שהחות'ים עצרו לנו את הים בנמל, שהרבה מכוניות שהגיעו מהנמל באילת לא מגיעות היום לשם, ואז זה גם עושה לנו חוסר בחברה. זאת אומרת שבן אדם עכשיו רוצה לקנות רכב חדש בחברה, אין את הרכב הזה, אז הוא נשאר עם הרכב שלו. זה עוצר לנו את הגלגל במשק.